שלום, קוראים לי גילי. אתם אולי מכירים את העבודה שלי. אני מתרגמת ועורכת ספרים. תרגמתי את סדרת ספרי הארי פוטר לעברית, ועוד, וערכתי את סדרת ספרי פרסי ג'קסון. בשנה וחצי האחרונות הקמתי הוצאת ספרים משלי. קוראים לה הוצאת עוץ, ואלה הספרים שהוצאתי עד עכשיו. וזה הספר הבא שהייתי רוצה להוציא לאור. עוגות בחלל, מאת פיליפ ריב עם איורים של סרה מקינטייר. בספר הזה מסופר על הילדה הזאת, אסטרה, שהמשפחה שלה עומדת לעבור דירה, לכוכב לכת מרוחק. מרחק נסיעה של 200 שנה. אבל אומרים לאסטרה, אל תדאגי, את תשני. את בכלל לא תרגישי את חלוף הזמן. אסטרה חושבת לעצמה, 200 שנה בלי לאכול? כשהיא עולה לספינת החלל, היא ניגשת לקפיטריה. שם יש מכונה שיכולה להכין איזה מזון שרוצים. למכונה קוראים נומוטרון. ואסטרה מבקשת מנומוטרון להכין לה עוגה. איזו עוגה? חושבת אסטרה. עוגת כל העוגות. עוגה פשוט גאונית. נומוטרון מתחיל לפעול, ואז מגיע אבא של אסטרה ולוקח אותה לישון. חולפות 100 שנה, ואסטרה מתעוררת. משהו לא בסדר. היא קמה מוקדם מדי. מתברר שכבר 100 שנה נומוטרון מייצר עוגות והולך ומשכלל אותן. והעוגות האלה הן כבר חכמות. הן כבר יודעות לעוף. יש להן שיניים. והן מסוכנות. הספינה מלאה עוגות טורפות תוקפניות. והיא סטתה מהמסלול שלה. היא כבר לא בדרך לכוכב הלכת שאסטרה אמורה להגיע אליו. מה יהיה על כל האנשים הישנים? מה יהיה על אסטרה? מי שרוצה לדעת, שיעזור לי להוציא לאור את הספר הזה. ניפגש בהדסטארט.